כל שחזרתם. חזרתי. גם רננה חזרה, ואני אוהב את רננה אז, באמת. אבל זה היה מאוד מבאס לראות את התשדיר הזה. שאבנו את כל מה שאפשר. אין מים בנחלים, אין מים במאגרי התהום, אין מים בכנרת. ולא משנה כמה מים נטפיל, ישראל מתייבשת שוב. אין. פשוט אין לנו מים לבזבז. אוי ואבוי. אבל ביבי אמר ש... אנו הופכים את ישראל למעצמה של סייבר, של הייטק, של מודיעין, של מים. טעות. טעות. להפוך גם למעצמת הייטק וגם למעצמת מים, אז מה יוצא? שהאייפון כל הזמן נרטב לך, ואתה צריך להפוך גם למעצמת אורז. מעצמת סייבר, ביבי. מעצמת סייבר, הענן שלנו כל כך מובטח שלא יוצאים ממנו לא מידע ולא מים. איך זה יכול להיות שישראל שוב מתייבשת? ביבי, הוא הרי לא סתם משוויץ. המוח היהודי באמת פתר כבר את בעיית הבצורת. אנחנו מייצאים את טכנולוגיית ההתפלה שלנו לכל העולם. יש לנו שר, שטייניץ, שממונה על תחום המים. מה השתבש? איש לא חזה, לא בארץ ולא בעולם, את ההתחממות הגלובלית ואת ההשפעה השלילית שלה. על מאזן המים במזרח התיכון. יופי, שטייניץ, תראה להם מה גרמת. לא הקשבת? אין לנו מים לבזבז. עזבו, עזבו את שטייניץ. אולי שר החקלאות מטפל בבעיית המים? הרי אין חקלאות בלי מים. אני חושב שצריכים להתגייס כולם לתפילה ביום חמישי בכותל המערבי, להורדת גשמים. הגיע הזמן, זה גורם מאחד. כולם רוצים גשם, כולם רוצים כנרת מלאה. שיהיה בהצלחה לכולנו. כן, שיהיה בהצלחה לכולנו. בעיקר שתהיה הצלחה לאלה מאיתנו שאין להם מוח, כי מה לעשות, גוף האדם מורכב מ-60-70 אחוז מים, לא תמיד נשאר מקום. עזבו את שר החקלאות. אולי שר הבינוי ידאג לנו למים. צריך מים כדי לערבב מלט, נראה לי. אני קורא לכל הציבור בישראל להצטרף ליוזמה של השר אורי אריאל והרבנים הראשיים, ולבוא ביום חמישי הקרוב, אל רחבת הכותל בתפילה להורדת הגשם. מילים כמו חול ואין מה לשתות. אולי שרת המשפטים, הרי ידוע ששופטים אוהבים לדבר ליד הברזיות בעבודה. מה את אומרת? כולם לבוא ולהתפלל ביום חמישי בכותל בשעה 3:30, אולי זה יעזור. זה לא עזר. לא. אף אחד משרי הממשלה לא עזר. מה שכן, עכשיו כשאין מים, אולי הפה שלהם יהיה יבש, ולפחות יהיה להם קשה לדבר כל כך הרבה. אני אגיד לכם מה קרה, אוקיי? פתרנו את בעיית המים, בעזרת התפלה. ובאמת, מדינות אחרות מהעולם לומדות מאיתנו איך לעשות את זה. אבל פה בארץ, הממשלה שלנו לא הצליחה ליישם את זה. מתקן התפלה אחד באשדוד, הממשלה התעכבה שנים ובזבזה מאות מיליונים עד שהקימה אותו. מתקן אחר בגליל, בגלל ויכוח על דליפת כספית, 6 שנים הממשלה הזניחה, וב-2002 ירד קצת גשם, אז הממשלה צמצמה את ההתפלה. ב-2013, אותו סיפור. לאוצר זה גם היה כדאי, בגלל היטל גבוה על מי הכנרת, ו3 מ-6 נציבי המים האחרונים היו מינויים פוליטיים. אז עכשיו הממשלה מבקשת מאיתנו לקצר את זמן המקלחת, כי אנחנו האזרחים צריכים לפתור את הבעיה שהממשלה יצרה, אחרת לא יהיו לנו מים לשתות. אתם מבינים? לא רק שמשתינים עלינו, זה גם צהוב. קדימה, קדימה, בואו נעזור, אבל לא רק להם. גם לליצמן ובנט ורגב וקץ וליברמן וארדן, הם טובים להצהרות מתלהמות, לנאומים מסיתים. הם לא באמת ברמה מספיק גבוהה כדי לנהל את מערכות הבריאות, החינוך, התרבות, התחבורה, הביטחון של ישראל. אז אם אנחנו כבר עוזרים לשטייניץ, בואו נעזור לכל השרים. איך הם יכולים לפתור את הבעיות בתחומים שעליהם הם אחראים בעזרת מים שאנחנו נחסוך בשבילם? שר הרווחה, חיים קץ, הוא יכול לתת לילדים רעבים לאכול מים. נגיד להם שזה 91% אבטיח. עכשיו, 9% האחר, תביא אותם מה, אתם גם עניים וגם עצלנים. אתם מכירים את הטריק ששמים כפית בכוס מים והיא רק נראית שבורה? כן. אז גלעד ארדן יכול לשים בכוס מים את הברך של ג'אפר פרח. לארדן יש בעיות עם ערביי ישראל שמתנהגים כמו חיות. ואז הם טוענים ששברו להם את הרגל. אז יש לי פתרון לארדן. לא צריך ועדות חקירה ושטויות. מה שצריך זה לשמור מנות קטנות של מים בסקיות. איך שמביאים את הערבי לאולטרסן, מזריקים לו כמות קטנה במקום הנכון ואומרים לו, אדוני, רגל שבורה, על מה אדוני מדבר? הנה פה רואים, לאדוני יש מים בברך. רואים את זה. אבל זאת לא ברך. מירי רגב יכולה להציף את דרום תל אביב במים המסתננים. יצופו ויתחילו לזרום, ואז היא תרוץ מהר למתקן חולות, או לרואנדה, או לאן שבא לה, והם כולם אחריה
כי מים תמיד יורדים למקום יותר נמוך. כחלון, כדי לפתור את הבעיה של הדירות, הוא יכול באמצע גבעתיים לשים מתקן של מי עדן בר כזה, עם מיכל מים ענקי, ענקי, משהו מפלצי, ואז אתה יודע, בלי עזרה, שתיים בלילה, המתקן, בוק, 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 בוק. חצי גבעתיים נטע מהכיף לאכול. דירות לכולם! בוק, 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 בוק. שמע, אתה יושב בבית באמצע הלילה. הסאונד הזה. מי מזג? מי פאקינג מזג את זה? מה תחשב, יחד-חד? אתה יודע איזה לחץ נוראי. שהרוצח הסדרתי או הפורץ, צמא. הוא צמא, אז הוא עוצר כל זה. היה מדרגות, אז הוא בא. היה מדרגות, הוא מנומס. הוא עלה מדרגות. זה לא האנס המנומס. הוא כזה עם הצד. קיימה, קיימה, הממשלה פישלה וישראל התייבשה ועכשיו הם מבקשים את העזרה שלנו האזרחים אבל זה לא פייר שנעזור רק לשטיינית בואו נפתור את הבעיות של כל השרים בתחומים שעליהם הם אחראים בעזרת מים שאנחנו נחסוך בשבילה ליצמן, שר הבריאות, זה מאוד מאוד יעזור לו אם לא יהיו מים ואנחנו מיובשים כולנו מיובשים, זה פחות מפריע לך שלוקח שבועות לקבל תור לבדיקה אם גם ככה לוקח לך 3 חודשים למלא את הכוס עם פיפי מים שישתו סיגריות. זה הבן אדם. גם אם יש מים שישתו סיגריות. חם, חם, חם. אני מפציר בכם. תשתו סיגריות. יש לי פתרון לבריחת המוחות. מי שיש לו אופניים הוא יבין את זה. פשוט ממלאים גיגית, ואקוניס מכניס את הראש לתוך הגיגית. מאיפה שיוצאות הבועות, שם זה בורח. ההתפלה איננה חזות הכל, רבותיי. יש בעיה מרכזית אחת עם ההתפלה שהיא שואבת מי ים וזה יפגע באי המלאכותי שישראל כץ מקים לפלסטינים זה לא יהיה אי אם אין מסביב ים הוא פשוט נותן להם רצף טריטוריאלי אני פונה אליכם אל תיתנו לזה לקרות הריאות של תושבי חיפה הן כבר הרוסות לגמרי אבל אם נגדל את הילדים שלהם בתוך מיכלים של מים תוך 2-3 דורות הם יפתחו זימים גלעד ארדן הוא יכול להציף במים את כל הרחובות בירושלים, נכון? זה לא ממש יפתור את כל הבעיות של, שיש שם, אבל לפחות זה יהפוך את הפיגועי דריסה להרבה יותר רומנטיים כשהמחבל יגיע לטרמפיאדה על הגונדולה שלו. הלו אכבר! הלו אכבר! כל האירוע נראה אחרת לחלוטין. קולצת פסים כזאת, כן? מים יכולים לעזור מאוד לשוק התקשורת שלנו, הרי ביבי הציב את איוב קרא בתור עציץ, כשר תקשורת. פשוט שמים צלוחית קטנה של מים מתחת לרגליים שלו, פעמיים בשבוע, ושוק התקשורת יצמח בטירוף. בנט, הציונים במבחני המיצב במתמטיקה השתפרו מאוד אם אסור יהיה למלא מחדש את הבריכה שצינור מרוקן בקצב של 100 ליטרים בדקה. הוא לא באמת יכול לפתור את הבעיה של חמאס, אבל הוא יכול למלא במים את הבור שנפער מהפצמר, אוקיי? ואז ממש בזמן, לכבוד הקיץ, גן פשוש בעוטף עזה יהיה הגן הראשון עם הבריכה. אם ליברמן הוא רוצה שפעם הבאה שמוחמד דף לא יברח כשמפגיזים אותו אוכל האוויר של צה"ל, אז שיבקש מהשבק להחליף לו את המיטה למיטת מים. עכשיו, הוא במיטה... אתה לא יכול לקום! אתה לא יכול לקום! אומרים לו, מוחמד! צה"ל מגיע! בום בום. הבן אדם קסם מהחכמים מהחרא הזה. מי אפשר לקום מזה? איזה הרצאה מטומטמת זה מזרון מים. מי חשב על הדבר המים? רק אנס חושב על מיטת מים. יש שני אנשים? היה רגע באייטיז שזה וואו, עשית מיטת מים. אלוהים! אלוהים! ישבו ילדים ככה בכותל, אלוהים! אני לא... בבקשה למיטת מים. אני לא, כי אני באייטיז בדיוק ניסיתי לקום מפוף. כן, אני לא. בעצור הזה ש... נכון, סדין חימור, מים זה שתי... לא, אל תשלבי. לא, לא לשילוב, חס וחלילה. היא משלבת סדין חשמלי מיטת מים. זה קסם. אוקיי, זה מספיק, הנקודה ברורה. זה מגוחך שהממשלה פישלה עם ההתפלה ואין מים, ועכשיו היא מבקשת מאיתנו האזרחים לעזור. איך? איך שכל אחד מאיתנו יקצר את המקלחת שלו בשתי דקות? מה אני אגיד לכם, חבל שהגעתם להפסקת אש עם חמאס, אז הכות צבע אדום פחות מוציאות כמה אנשים באמצע המקלחת. סיימנו להם, תודה לאורנה, לעינן, לעידו, לפרופסור אריה אלדד. אנחנו נהיה כאן שוב שבת הבאה, בינתיים תזכרו, אל תשאלו מה אבינה עשתה לכם, שאלו מה אתם יכולים לעשות לה בחדרה.